Thank you, Brent. קיומו של ערב זה לאילת בתקופת בין המצרים, פרק הזמן שבין י"ז בתמוז, היום בו הובקעה חומת ירושלים במרד הגדול, לבין תשעה באב, היום בו חרבו לפי המסורת שני בתי המקדש, עולה בקנה אחד עם פעילותה ואף מתעצם לאור העובדה שאילת חפרה וחשפה עדויות רבות הקשורות בדיוק לתקופה זו. הן מימי החורבן, הן מימי חורבן הבית הראשון והן מימי המרד הגדול וחורבן בית שני. לפנינו ארבע הרצאות קצרות מפי קולגות של אילת, אשר יציגו נושאים הקשורים לפעילותה וחפירותיה של אילת בעיר דוד, באופל ובהר הבית. עמיחי עמי מזר הוא פרופסור אמריטוס באוניברסיטה העברית, חתן פרס ישראל לארכיאולוגיה וחבר האקדמיה הישראלית למדעים. עמי ניהל חפירות נרחבות באתרים רבים, ביניהם תל קסילה, תל רחוב, תל בית שאן ותל בתש. עמי הוא אחיין של פרופסור בנימין מזר, זיכרונו לברכה, וכמו אילת, בדוד השנייה שלו, גם הוא הושפע ממנו מאוד. אני מתכבד להזמין את פרופסור מזר לשאת את הרצאתו לשאלת תאריכי הקמתם ומשמעותם של המבנים המונומנטליים בעיר דוד ובאופל. ערב טוב, טלי, סניר, דביר, אופיר, מדווה, יואב, קהל נרפד. פטירתה המחיבה בטרם עת של אילת הותירה חור שחור לא רק בקרב המשפחה הקרובה והרחוקה, אלא גם בקרב קהילת הארכיאולוגים בישראל בכלל והמכון לארכיאולוגיה של האוניברסיטה העברית בפרט. אילת הייתה דמות מיוחדת בקהילה הארכיאולוגית. הייתה בראש ובראשונה ארכיאולוגית מצוינת, אחוזה בתאוות מחקר ותגליות, שניהלה הרבה עונות חפירה באכזיב ובירושלים, תוך שימוש במיטב שיטות המחקר, וידעה לפרסם את תוצאות החפירות שלה וגם את אלו של סבא, פרופסור בנימין מזר, מדרום להר הבית, בצורה מדויקת, מפורטת ובהירה. בנוסף, היא הוציאה לאור לא מעט פרסומים חצי פופולריים, ודאגה להציג את תגליותיה ואת פרשנותה לממצאים לציבור הרחב. יחד מזאת היא הייתה אינדיבידואליסטית, דעתנית, שאינה הולכת בתלם ומעיזה להביע דעות שאינן מקובלות על זרם מרכזי במחקר. בהרצאתי הערב לזכרה של אילת, ברצוני להעלות מספר נקודות הקשורות לתאריך הקמתם ומשמעותם של שני מכלולי מבנים מונומנטליים שהיא חקרה. מכלול המבנה המדורג והבניין הגדול שממערב לו, שיקרא לו כאן מכלול מעלה עיר דוד, והמכלול באתר הנקרא האופל. שלא בטוח שזה השם ההיסטורי של המקום, אבל כך אנחנו משתמשים בו. המכלול הראשון כולל את המבנה המדורג בשטח G של חפירות יגאל שילה, ואת המבנה הגדול המשולב במבנה המדורג, אשר נחשף על ידי אילת ואשר אותו היא פרסמה כארמון דוד. המבנה המדורג נחקר על ידי ארבע משלחות חפירה, זו של מקליסטר ודנקן בשנות ה-20 של המאה ה-20, זו של קטלין קניון בשנות ה-60, של יגאל שילה בשנות ה-70 וה-80, ושל אילת מזר שחשפה בין השנים 2005-2008 את קצהו הצפוני והעליון של מבנה יוצא דופן זה, את החלק הזה. לפניכם תוכנית משולבת של שני המבנים הללו. אופס, סליחה. כן. רוחבו של המבנה המדורג על פי המדידות של אילת 48 מטר מצפון לדרום, גובהו 28 מטר ובחלקו העליון הוא צמוד לצוק סלע אנכי. קניון ושילה היו סבורים כי המבנה המדורג מאוחר למערכת טרסות קדומה יותר שיוחסה על ידי קניון לתקופת הברונזה המאוחרת,
אך כיום מקובלת על כולם דעתם של ג'יין קייל, דייוויד טרלר ואלון דה גרוט, כי הטרסות אינן אלא היסודות של המבנה המדורג עצמו. שאלה אחרת היא, האם הקיר רחב ומסיבי שהתגלה, הנה אלה הטרסות בחפירות יגאל שילה, וכאן בחפירות, הופ, יופי. מה אני עושה עכשיו? אתם רואים פה את הטרסות בחפירות קניון, הטרסות בחפירות אילת, התוכנית של הטרסות, שהן למעשה רק היסוד של אותו מבנה מדורג. שאלה בפני עצמה היא, האם קיר רחב ומסיבי שהתגלה בתעלה מספר אחת של קניון בהמשך המדרון מזרחה, שייך אף הוא למערכת המבנה המדורג? רוב החוקרים כולל אילת סברו כי אכן הקיר הזה היה חלק מהמבנה המדורג, אבל אין לזה הוכחה חד משמעית. נזכיר גם את התגלית של אילת, של התעלה הבנויה והמקורה שראיתם במצגת של יואב, העוברת לאורך עשרות מטרים בחלקו העליון של המבנה המדורג בין סוג הסלע לבין קיר המעטפת של המבנה. ברור לכל כי המבנה המדורג, מה קרה? או, נועד לשמש קיר תמך ענק למבנה שעמד ממערב לו על פסגת הרכס. מבנה זה נחשף על ידי אילת בין השנים 2005-2007. חלקו המזרחי הוא למעשה החלק העליון של המבנה המדורג עצמו, הופך להיות קיר רחב, קיר מספר 20 בחפירותיה, שרוחבו 6 מטר. הקיר נפגע מאוד על ידי בנייה מאוחרת, אך ניתן לקבוע בוודאות כי הוא מהווה את חלקו העליון של המבנה המדורג, וכי הוא יוצר פינה עם קיר בנוי אבנים גדולות הנמשך מערבה. 4 קירות רחבים מסתעפים מקיר זה צפונה, המשכם של 2 מהם התגלה על ידי קניון בחפירות בשטח H שלה מעט צפונה, אלה הוגדרו על ידה כחומת סוגרים ותוארכה על ידה למאה העשירית לפני הספירה, אם כי העדות לתאריך הזה לא פורסמה עד היום. בשטח שנחפר על ידי אילת ממערב לקיר 20 התגלו מספר חדרים, עדויות לתעשיית מתכת בקירות נוספים שהם לדעתה חלק ממערכת אחת שהיא הציעה לזהותה כחלק מארמון דוד. יש להדגיש כי מצב ההשתמרות של מבנים אלו בדרך כלל גרוע, הם נפגעו קשות על ידי סחף ופעילות בנייה לחפירת בריכות, בורות ומקוואות בתקופות מאוחרות יותר. מתי הוקמה מערכת המבנים הזו? במחקר הארכיאולוגי מקובל לתארך מבנים על פי ממצאים שנמצאו בתוכם, בעיקר על גבי רצפות ובמתקנים המשויכים למבנה, ועל פי התייחסות לרבדי היישוב שקדמו למבנים ולאלו שבאו אחריהם ומאוחרים להם. הבה נראה אם ניתן לענות על קריטריונים אלה במקרה של מערכת המבנים שלפנינו. ואני אומר מראש, הנושא שנוי במחלוקת. לגבי המבנים שמתחת, עובדה אחת ברורה, קניון חשפה 2 חדרים הקדומים למבנה המדורג, אתם רואים אותם בתחתית התמונה, בתחתית הבור העמוק שהיא חפרה, ובהם נמצאו החרסים שאתם רואים מימין, שרעות שתרצה אחריי מכירה אותם יפה מאוד מחפירות שילה, הם אופייניים מאוד למאה ה-12 וה-11 לפני הספירה. בחפירות יגאל שילה נערכו חפירות בדיקה בתוך המבנה המדורג עצמו לאחר פירוק אבנים מחלקו העליון, ואלה העלו חרסים מאותה תקופה, תקופת הברזל הקדומה המאות 12-11. בחפירותיה של אילת במבנה הגדול שממערב למבנה המדורג נמצאו חרסים מאותה תקופה ברובד האפר שמתחת ליסודות הקירות ובחלקו אף ניגש הנדבך התחתון ביותר של קירות אלה. ובכן ברור שהמבנה הוקם או בסוף או לאחר תקופת הברזל הקדומה, סביב 1000 לפני הספירה. מה תאריך השימוש במבנה? קטע קטן של רובד יישוב בין זמן קיומו של המבנה ניגש לדברי אילת לקיר הרחב 20, אתם רואים אותו פה בצד שמאל של התמונה, מצידו המערבי, וכן היא מתארת קטעי רצפות בחדרים הפנימיים של המבנה, ובכולם חרסים מתקופת הברזל הקדומה. סוף התקופה הזאת נקבע לפי תאריכי פחמן 14 ממקומות אחרים, ויושב פה יוסי גרפינקל בחרובת קייפה ועוד, סביב 1000 לפני הספירה. התאריך המאוחר ביותר האפשרי להקמת המכלול מתבסס על 2 נתונים עיקריים. הנתון הראשון הם קבוצות חרסים וכלי חרס שהתגלו בחפירות יגאל שילה בין המבנה המדורג לבין מבנים שהוקמו מעליו
בתקופת הברזל המאוחרת יותר, וחרבו בכיבוש הבבלי של ירושלים בשנת 586. החרסים שבין המבנה המדורג לרצפה, שאתם רואים אותם מצד ימין, פורסמו על ידי ג'יין קהיל, והם אפשר לתאריך אותם למאות העשירית, תשיעית לפני הספירה, קשה מאוד להפריד בין שתי המאות האלה. נתון דומה מגיע מחפירותיה של אילת בתוך המבנה הגדול, ממערב למבנה המדורג, שם היא מצאה את קבוצת החרסים שאתם רואים כאן, טיפוסיים למאות העשירית תשיעית לפני הספירה. אחד מהכלים האלה בצד שמאל למעלה זה כלי יבוא מקפריסין, שהוא כנראה לא מופיע בארץ לפני המאה התשיעית. זאת אומרת, הקבוצה הזאת היא כנראה מן המאה התשיעית, ואילת טענה שהמיקום של הכלים האלה, בפינה של הקירות שאתם רואים כאן בתמונה הזאת, הוא שייך לשלב שני, לשלב מאוחר יותר של הבניין, של שלב של תיקונים בו, ולכן במאה התשיעית הוא כבר עבר תיקונים, והוא הוקם כנראה במאה הקודמת, במאה העשירית. בהנחה שהתאריך הזה נכון, הרי המכלול של מעלה עיר דוד הוא השריד האדריכלי המונומנטלי והמרשים ביותר מבין כלל שרידי הבנייה בארץ ישראל בתקופה זאת, והוא בין המרשימים מתקופת הברזל כולה בארץ ישראל. הופעתו בירושלים נותנת לעיר מימד ייחודי, מה עוד שלמרגלותיו מסביב למעיין הגיחון המשיכו ככל הנראה להיות בשימוש המבנים העצומים שנוסדו עוד בתקופת הברונזה התיכונה. שילוב המבנים האלה יוצר מערכת בנייה מונומנטלית עומדת בסתירה לשטח היחסית קטן של אתר עיר דוד ששטחו כ-40 דונם, שבוודאי לא יכול היה להכיל יותר מכמה מאות תושבים. בשטחי חפירה אחרים התגלו אמנם חרסים מתקופה זו, אך מעט מאוד שרידי בנייה. מה ניתן ללמוד מתמונה ארכיאולוגית יוצאת דופן זו? כידוע, אילת זיהתה את המבנה הגדול כארמון דוד, זיהוי שזכה להד תקשורתי וציבורי לא קטן. הייתה זאת בעצם התרסה כלפי זרם מרכזי במחקר ההיסטורי והארכיאולוגי כיום, בעיקר באירופה ובארץ, שאינו מקבל את דוד ושלמה כמלכים ששלטו על טריטוריה משמעותית בארץ ישראל. חוקרים מהאסכולה הזו שללו את הזיהוי שהוצע על ידי אילת וראו אותו כמנותק ממצב המחקר הנוכחי. ארבעה חוקרים חשובים פרסמו מאמר ביקורת קטלני בו הם שללו את השחזור האדריכלי, את התאריך ואת הפרשנות שהוצאו על ידי אילת. אלא שבדיקה של מאמרה מצביעה על טעויות ואי הבנה של פרטים רבים. הספקתי לפרסם שלושה מאמרים בנושא הזה של תגובה ולא אכנס לפרטים נוספים כאן. התאריך הקדום למבנה המדורג שהוצע בווריאציות שונות כבר על ידי חוקרים קודמים כמו יגאל שילה, מרגרית שטיינר שפרסמה את חפירות קניון, ג'יין קהיל שפרסמה את חפירות שילה, אילת ואחרים, לדעתי הוא התאריך המתאים ביותר. בנייה מונומנטלית מציינת בדרך כלל קיומה של חברה מורכבת, בעלת שיחוף חברתי, שבראשה מנהיגות המסוגלת לארגן ולבצע בנייה שכזאת, שבדרך כלל מבוססת על ניצול משאבים ציבוריים. זו לא חייבת להיות מדינה על שלל האטריבוטים שלה, כפי שהיא ידועה במזרח התיכון הקדום, שהרי גם חברות שלא הגיעו לדרגת מדינה מפותחת, הקימו מבנים מונומנטליים, כפי שמעידים מבנים אדירים כמו הדולמנים ורוג'ם הירי בגולן, שכאן נראה קשורים לאמונה ולמנהיגות דתית, או מבנה כמו המצודה הריבועית הגדולה, 80 על 80 מטר מן המאה העשירית באתר הפקת הנחושת בחירבת נחס, בפינן, בשולי הערבה, שנוהל כנראה על ידי חברה שבטית בעלת מנהיגות רבת יכולת. אפשר אפוא לראות בקומפלקס מעלה עיר דוד עדות לשלטון ריכוזי בעל כוח ואפשרויות כלכליות וארגוניות, אף אם מתקיים בעיר יחסית קטנה. תמונה זו מובילה אותנו לשאלות בדבר היחס בין מבנה זה לבין המקורות המקראיים. כידוע, הזיקה בין המחקר הארכיאולוגי לטקסט המקראי היא שדה מוקשים בחקר הארכיאולוגיה של תקופת המקרא. מדובר על דעת מרבית חוקרי המקרא כיום, כי קובץ ספרי יהושע עד מלכים שייך לספרות הנקראת דויטרונומיסטית, שנכתבה אי שם במהלך המאה השביעית לפני הספירה בירושלים, ועברה שינויים ועריכה בתקופת גלות בבל ושיבת ציון. אין ספק כי חלקים רבים בספרות זו, בעיקר הסיפורים על כיבוש הארץ בימי יהושע, השופטים, בימי שאול, דוד ושלמה, הם יצירות ספרותיות שאפשר למצוא בהם שפע מוטיבים ספרותיים, אגדות והגזמות, שנכתבו על ידי המחברים ברוח זמנם וחלקם נובעים מטעמים אמוניים ואידיאולוגיים בני זמן הכתיבה. השאלה היא, אם היה גרעין היסטורי בסיפורים האלו, ומה היקפו של הגרעין ההיסטורי הזה, העסיקה חוקרים רבים, וכיום קיים מגוון דעות בנושא הזה. חוקרים לא מעטים מציעים כי הגרסה שנכתבה במאה השביעית התבססה על מקורות קדומים, כמו מסמכים מארכיון המקדש,
ניסיונות לכתיבה היסטוריוגרפית, או מסורות שבעל פה שלעיתים שימרו מסורות בנות מאות שנים. עובדה היא כי הסיפורים על מלכי המאה התשיעית בממלכת ישראל הצפונית מבוססים לפחות בחלקם על נתונים שניתן להוכיחם על פי מקורות חיצוניים וארכיאולוגיים. לגבי ממלכת דוד ושלמה, הדעת נותנת כי לא הייתה זו ממלכה גדולה שהייתה לה בירה עצומת ממדים ומערכת מנהל וצבא מסועפת. אך מכאן ועד לשלילת קיומה או צמצומה למעין צ'יפדום קטן מסביב לירושלים, הדרך ארוכה. הצעתי להבין את דוד כדמות חריזמטית שעל אף שהגיע מחברה שבטית פטריארכלית ומיישוב קטן מדרום לירושלים, עשוי היה להצליח בזכות כישרון ויכולת אישית ליצור מערכת בריתות שבטיות שהסתרעה על טריטוריה שאין אנו יודעים להגדיר אותה בביטחון. מנהיגים מרקע שבטי שהפכו לשליטי ממלכות ומייסדי שושלות מלוכה מוכרים מן האלף השני לפני הספירה בצפון מסופוטמיה, צפון סוריה, לבנון וארץ ישראל. ומבחינה זאת דוד משתלב במסורת ארוכת ימים שאף יהיה להמשך במהלך ההיסטוריה האנושית במקומות שונים בעולם. הזכרת השם בית דוד כשמה של ממלכת יהודה בכתובת תל דן ואולי גם במצבת מישה שתיהן מן המאה התשיעית כ-150 שנה אחרי תקופת חייו המשוערת של דוד וכן המסורות הרבות על דוד במקרא אומרים כי דמותו כמייסד שושלת מלכי יהודה הייתה מוכרת באזור כולו ויתכן כי הוא השתלט על מרבית חבל ההר המרכזי, השפלה ואולי אף עמקי הצפון תוך יכולת ליצור מערכת בריתות שבטיות וכלכליות בתקופה שבה היה פער פוליטי בחלקים גדולים של ארץ ישראל. בריתות כאלה היו עשויות להבטיח את המשך התפתחותן של משפחות ושבטים ישראליים ברחבי חבל ההר אל מול האיום הפלישתי ואל מול עליית כוחן של יחידות פוליטיות חדשות בעבר הירדן. על רקע כזה אפשר להבין את מכלול מעלי עיר דוד כמרכז שלטון מאובטח היטב וחריג לחלוטין בנוף האדריכלי של התקופה. הייתי משווה אותו למצודות שלטון מימי הביניים ששימשו למרכז שליטה על טריטוריה וסביבה נתפתחו במרוצת הזמן ערים. הזיהוי שהציע אילת לבניין כארמון אולי מתעתע מבחינת התפיסה המודרנית שלנו למושג ארמון. ייתכן כי המונח מצודת ציון, אותה על פי המסורת המקראית תופס דוד, מתאים יותר למבנה מסוג זה. אם כן, המכלול האדריכלי במעלה עיר דוד עשוי להשתלב היטב עם הסבר כזה לממלכת דוד. נעבור אתה, עוד נשאר לי כמה דקות, נשארו כמה דקות, למבנים, למערכת המבנים המונומנטליים, מה קרה? שהתגלתה באזור המכונה האופל על המדרון שמדרום להר הבית. כאן התגלה בשלהי חפירותיו של בנימין מזר מבנה מונומנטלי שאילת המשיכה בחפירתו בשנים 86-87 ולאחר מכן בין השנים 2009-2013. המערכת כוללת מבנה שער אליו, זהו השחזור של אילת שהיא פרסמה, אליו יש לשייך גם את מגדל וורן, שהוא למעשה בחן שממדיו, למה זה כל הזמן נכון? שממדיו 19 על 26 מטר, השתמר לגובה 12 מטר, אותו גילה צ'ארלס וורן במאה ה-19, אחד המבנים המונומנטליים ביותר בירושלים. צמוד אליו מגדל פינתי, שהוקם בשלב מאוחר יותר, בנוי אבני גזית גדולות במיוחד ומסוטטות היטב. מבפנים לו נוצרה רחבה שבחלקה הצפוני בית שער בין ארבעה, תאים, היו אמנם חוקרים שטענו כי אין זה כלל שער, אולם התוכנית מראה כי נראה דמיון רב לשערים בני הזמן, סליחה, נראה שחסרה לי פה שקופית, זה לא טוב, אוקיי, רציתי לראות לכם הגבלות ללחיש ולטל בטש, התוכנית ממש דומה לשערים אחרים שידועים לנו ביהודה. מיקום השער הוא בנקודת המעבר משלוחת עיר דוד הצרה והתלולה לחלק העליון של הגבעה המזרחית של ירושלים הרחב יותר ומאפשר בנייה בהיקף גדול. לבית השער יסודות עמוקים מאוד המגיעים לעומק של 5 מטר, אליהם נצמד מילוי קונסטרוקטיבי שעומקו מספר מטרים ויש להניח כי הוא נמשך מתחת לכביש האופל של היום עד למגדל וורן. הנה אתם רואים פה את היסודות העמוקים של השער הזה בעומק של כמה מטרים שנחפרו על ידי אילת בשנים 2011-2012. ממזרח למבנה השער אילת חשפה לאורך כ-60 מטר חומה ארוכה צמודה לחומה
וצמוד לשער מבנה מחסנים גדול, ובהמשך מזרחה שרידי שלושה בניינים נוספים. כל אלה הוקמו ככל הנראה בגבול הדרומי של האזור המנהלי ציבורי של ירושלים, שכלל את מעלה האופל ואת הר הבית, עליו הוקמו המקדש והארמון. כל המכלולים האלה חרבו בשנת 586 בחורבן הבבלי. אבל גם כאן השאלה היא מתי הם הוקמו. כמות גדולה ביותר של חרסים וממצאים אחרים נמצאו במילוי הקונסטרוקטיבי העמוק של רחבת השער, במילויים קונסטרוקטיביים של המבנים שממזרח לשער, ועל רצפות קדומות של מבנים אלו הנמצאות סמוך לסלע הטבעי. הממצא הוא בעיקרו מהתקופה שאנחנו קוראים לה תקופת הברזל ב' אחת, כלומר מן המאות, כלומר מן המאות העשירית תשיעית לפני הספירה, בחלקו מתקופות קדומות יותר, אך לפי הדיווחים אין חרסים מאוחרים למאה התשיעית. נמצאו במקומות אחדים מספר רצפות זו על גבי זו, שיאפשרו מחקר מדוקדק יותר של התפתחות המבנים במהלך המאות העשירית תשיעית. אך מכל מקום ניתן לקבוע בוודאות כי המבנים המרשימים האלה לא הוקמו לאחר המאה התשיעית. ממצאים רבים נמצאו ברבדים אלו, חלקם הגדול פורסם בכרך הראשון של חפירות האופל שאילת פרסמה ב-2015, בולטות בהן קבוצה גדולה של תביעות חותם ללא כתובת על בולות, כלומר פיסות טין שפורסמו על ידי אות מרקיל, שהן עדות לקיום פעילות מנהלית, בין עם חתימת סחורות או חתימת תעודות כתובות על פפירוס. ומכאן כי במבנים אלה פעלה מערכת בירוקרטית משמעותית במהלך המאות העשירית והתשיעית. הכתובת האלף בטית על פיטס מהאופל גם היא מצביעה על ידע כתיבה בתקופה הזאת. אילת לא היססה לקבוע כי מערכת המבנים הזאת היא מימי שלמה. גם קביעה זו מהווה התרסה מול הדעה של חוקרים רבים המבטלים את שלמה כדמות היסטורית, וטוענים כי הסיפורים עליו ועל מפעלי הבנייה שלו אינם אלא יצירה ספרותית מאוחרת. אכן שלמה לא נזכר בשום מקור חיצוני למקרא, ובסיפורים אודותיו משולבים בוודאי סיפורים, אגדות והגזמות שנוצרו במשך מאות שנים. יחד עם זאת, ייתכן שגם כאן היה גרעין היסטורי לסיפור המקראי. אין ספק שבירושלים עמד מקדש בימי בית ראשון. המסורת המקראית מייחסת את בנייתו לשלמה, ואכן תוכנית המקדש שומרת על מסורות מן האלף השני לפני הספירה וראשית האלף הראשון לפני הספירה, ולא תואמת את מה שידוע לנו על בניית מקדשים בשלהי תקופת הברזל. ממצאים ארכיאולוגיים מן השנים האחרונות מחזקים כמה נקודות הקשורות בסיפורים על ימי שלמה, כמו למשל חשיבותה של גת כעיר הפלישתית המרכזית, אפשרות קיומה של אדום כממלכה שבטית במאה העשירית, קיומו של סחר במוצרים אקזוטיים שחלקם הגיעו מהודו ככל הנראה דרך ערב, שהתגלו לאחרונה כבר בשלהי המאה ה-11 לפני הספירה, וכמו כן נתוני פחמן 14 שפורסמו במאמר שהתפרסם ממש הבוקר מחפירות גזר, ממבנה השער, המבנה שצמוד למבנה השער בין ששת התאים, ושאולי מוכיח שלפחות השער של גזר כבר הוקם באמת במאה העשירית בימי שלמה. גם ההתייחסות המקראית לשישק, למצור של שישק מלך מצרים על ירושלים בשנה החמישית לרחבעם, מעידה כי לרשות מחברי הסיפור המקראי עמדו מקורות כתובים או מסורות שבעל פה ששורשיהם במאה העשירית. שהרי מסע שישק, שושנק הראשון, התרחש סביב 930-920 לפני הספירה, הוא האירוע ההיסטורי היחידי מן המאה העשירית המתועד הן במקרא והן בטקסט חיצוני. וברשימה הטופוגרפית של שישק, בקרנק, נזכרים מקומות מצפון וממערב לירושלים, ואם כי השם ירושלים לא ישתמר ברשימה, זה כנראה מכיוון שהרשימה שבורה מאוד ופגועה, או מכיוון שפשוט היא לא נזכרה כי היא לא נכבשה. קשה לחשוב על יעד אחר, אני כבר מסיים, שיניע את המצרים להגיע לאזור ירושלים, מלבד הממלכה שמרכזה בירושלים, וזו עדות נוספת למעמדה של ירושלים במאה העשירית. אפשר שהמבנים באופל נבנו בימי שלמה, אפשר שהם נבנו על ידי מלך אחר אולי במהלך המאה התשיעית, כי הממצא הקרמי הוא לא מספיק חד וחריף, לפחות לפי המחקר שנעשה עד היום הזה, ואני מקווה שבעתיד כל החומר הזה יתפרסם בצורה מדויקת ונוכל ללמוד אותו יותר. אין ספק כי הזיהויים שאילת הציגה יישארו בוודאי במחלוקת בשנים הבאות. אבל אין ספק גם כי עבודת השדה המצוינת שלה והפרסומים המחקריים שלה שכבר יצאו לאור ואלה שהשאירו אחריה ואלה שהשאירה אחריה בלתי גמורים, ונקווה כי יושלמו בשנים הקרובות,
הם בעלי חשיבות מכרעת להבנתן של מערכות אדריכליות יוצאות דופן אלו, וללימוד מעמדה והתפתחותה של ירושלים בראשית תקופת המלוכה. תוצאות מפעל החיים של אלת מאתגרות דעות מקובלות בשנים האחרונות, המצמצמות את מעמדה של ירושלים בתקופה הקודמת למאה השמינית לפני הספירה, וכמדומני כי הנתונים שכבר פורסמו ואלו שיפורסמו בעתיד יצדיקו את השקפתה. יהי זכרה ברוך. תודה על הסבלנות שלך.